רציתי לדבר קצת על העניין למה זה עינוי ואונס ילדים כל כך נפוץ בחדרים של חסידים. כפי שזה ידוע בארצות הברית, אבל בארץ יש סתימת את הפה של עיתונות לדבר על זה, אז זה לא כל כך ידוע, אבל למעשה זה תופעה. ראש החדר של ברסלב יושב כמה שנים בשביל זה, בירושלים זה היה, ובצפת, כל מקומות אלו, זה תופעה ידועה מאוד. אצל, בפרט אצל ילדים, כל ילדים שהלכו במקומות חדרים כאלו יודעים מזה. אז השאלה זה למה זה? אז אני רציתי לומר שאין האור מקיף, אין בחינת השירה שסביב העניינים שבין איש ואישה, כשאין לך המליצה היופי שבזה, הכל נעשה גשמי, אז כמו, זאת אומרת, כשאין האור מקיף, אז זאת אומרת שאין הגנה מפני הקליפות. אז כשאין היופי וזה, וחסידים הם כועסים בפרט על הנשים שלהם שמכשיל בשביל שהם יפות, אז צריך לנבל אותם, לעשות אותם כריחות. דברים כאלו, הם לא אוהבים שזה, הם לא יכולים לסבול היופי. אז כשאין היופי, אין האור מקיף, אז זה נותן בן אדם פתוח לקליפות, אז הקליפות אוחזים עליו, ולא רק שחושבים כל יום איך לא לחשוב על מין, אלא שחושבים, אלא שנכנסים כל מיני יצרים שפלים, בשביל שאין האור מקיף של העניין. זה הסיבה של התופעה הזו. אוקיי, תודה.